זה זמזום חלש, בזז, או זמזום חזק, בזז. איזה ז יש לך, טיטוס? איך זה בא לידי ביטוי? איך אני אסביר לכם את זה? איך אני אתאר לכם את זה? בואו, תשמעו מקרוב, בואו, תשמעו, תהיו בשקט. אולי תשמעו אותו. אני לא משוגע. תראה אותי, אבא, תהי גאה בי, אמא, קיבלתי תפקיד ראשי, השם לא שכח אותי. אני יתוש אמנם קטן וגם חלש, כולי נתלש, אחריי כולם רצים ולפעמים גם תופסים. אבל עכשיו אני זכיתי מכולם, אני נבחרתי, השם שולט פה בגדול, הוא הכל. יש לי תפקיד מאוד חשוב, זו הזדמנות שלא תשוב, פה לשגע אדם חצוף עד שיהיה עצוב. נשלחתי אליך טיטוס, כי אתה כזה מין טיפוס מעצבן ורוטן ונגד מלכו של עולם. אתה חוצפן ודואג למקדש, כך מראה וחושב שאתה הוא השפיץ ומשוויץ. אתה מרים שאגה נגד מי שברא, נגד מי ששלח לראש שלך אותי.